מסתכל על התמונות ותמר מכורה למגזינים מחוץ לארץ. את בטח חושבת שאני קוראת את הספורט כמו כולם, אבל לא. אני הכי אוהב את המודעות של מכוניות יד שנייה. אני מחפש לקנות סוסיטה. את מכירה מישהו שמוכר? דווקא בסדר את. איך קוראים לך? לי? נאווה. אז תשמעי נאווה, אני פה בשליחות מיוחדת מהפיקוד הגבוה. מפקד? הרבה יותר גבוה, והבאתי לו את זה. אז תשאיר לי, אני כבר אתן לו. לא, זוזי, זה סודי מדי. באמת? כן. אז אני אלך לקרוא לו. כן, לכי. רגע, מי להגיד לו שמחפשת אותו? תגידי לו מבצע תחתונים, הוא יבין כבר. תחתונים, וואו. הולך להיות משהו, כן, אבל יד לפה. בטח. סודי, מה זה סודי? טופ סיקרט. יאללה זאת... איזה פוסטמה. עכשיו זה מחר בבוקר אנחנו עושים את זה, את השטח הזה. כפי שביקשת, העברנו את כל הג'יפים ואת הטנקים למחנה אחר, קילומטר שמאלה כאן, ואנחנו עכשיו מגדרים את זה. אתה רואה, יש לי פה קבוצה של חיילים שעושים את זה. שיהיה מגודר, זה לא גידור בכלל. מה? לא. הלו, זה צבא, איפה כולם? הלו, שלחתי את נאווה לקרוא לשלום כמבצע תחתונים מתחיל. הלו, אתם שומעים אותי? טסה, קיבלת תחתונים, בוא תבוא. בראבו אלפא, אומרים, חכה להמשך עבודה. אני לא מבין כלום במפה הזאת, אני חושב שאני פשוט אזניק את כל הצבא הזה. הלו, כל מי ששומע אותי, אני מבקש, הלו, כל החיילים, כל צה"ל, קדימה אחריי, מבצע תחתונים מתחיל, תתחילו לזוז. מחכים להמשך עבודה. יש איזה תרגיל היום או משהו? נשמע מוזר, אין שום תרגיל. ציפור למשנה, תחתונים, עדיין ממתינים להמשך עבודה. מה זה שלומתי? מה המשקפת הזאת? ציוד אישי מהבית, אני קיבלתי מתנה מהקוף שלי. תחזיר אותו הביתה, זה לא מתאים לצרה שלו. 100%. הלו, כמה שמדברים? תנו לי להגיד משהו גם. רגע, הלו, תשמע, יש פה בעיה. חבר'ה, תגידו, אתם יודעים לעשות סלטות באוויר עם פליקלק לאחור? קיבלנו, אבל פליקלק יופי, זה גדול. רואה שכל הצבא עומד על הרגליים. אתה לא יודע על שום דבר, אה? אין דבר. פריסה מתבצעת כמתוכנן, מחכים להמשך מיקרופון. כמו אמבולנס ההזקה הזאת. נחמד. מה עם הטנקים? למה אני לא רואה טנקים? מה זה פה בסיס של ג'ובניקים? יאללה, תתחילו לזוז, אני צריך את שלומקה. מה זה הג'יפ הזה? מה? זה חייל שלי. כוננות, הודיעו בקשה, כוננות. כוננות? כן, יש בלגן, קדימה בואו. שומע כלום. תשמע, אני מאוד הייתי רוצה שתרביץ לי סלטה קדימה ושני פליקלקים לאחור כפולים. סיקו! חיילת שלך שלומקו. מה? כן. הלו, רגע. היא לא חיילת. לא, אני אמרתי שני תעזוב את זה, מה אתה עושה לאחור. פה? זוז מכאן. רגע, אני צריך לסדר פה משהו. בלבלו הכל, אתה לא מבין מה קורה כאן. אני היחידי שיודע, אני הייתי... זה מסוכן, אתה לא זוז מכאן. אני אטפל בך. אנחנו קודקוד האם שומע. קודקוד פי משנה. כל היחידות בפריסה מלאה, כוננות תחתונים בעיצומה. מה? מבצע תחתונים? מה? יש דבר כזה? בטח שיש. אל תפריע. אני המצאתי את זה. אתה? כן, אתה מבין, הוא התקשר לבקש תחתונים מתמר, ואחרי הבלגן שהיה עם המדים הקודמים, בגלל שעשיתי מהם בנדנות, החלטתי... תגיד, אתה רוצה שאני אעשה לך בנדנה? מה אתה עשית? אתה הקפצת את כל המערכת על הרגליים, אני לא... אתה מבין מה אתה עושה כאן? אחד מקודקוד.
תרגע, בטל מה אתה כוננות. צועק אני עליי? אומר שנתבטל כוננות על זה. אני מצטער, המפקד. באמת? טוב, ניסינו למסור אותו לאימוץ, אבל צער בעלי חיים לא... מבצע תחתונים. אני מצטער. כל טוב, ביג'י יומן. מבצע תחתונים. אני לא יודע מה אני אעשה לך, אני לא יודע מה אני אעשה לך. ואני לא יודע מה אני אעשה לך. אמרת אימוץ, חכה, אני לך בבית אימוץ. חכה, שלומקי. תגיד לי שלומקי, אולי אני יכול לקבל אחד מהתחתונים שלך? מה, רק שלך? איזה צבע?